טוב, זה היה מעולה. כן, את חושבת? לגמרי. ונכון, בסצנה שלנו, כאילו, עם ריקוד בלי ידיים, אז אני חשבתי שנעשה את זה מעין תיאטרון צללים כזה, שיראו רק את הצלליות שלנו. ולמה צלליות? נראה לי יותר רומנטי כזה, לא יודעת. טוב, אוקיי. למה אתה לא מתלהב? לא, אני מתלהב, אני פשוט... צריך לראות את זה. טוב. אתה זוכר שאתה צריך להגיש לבלפור את העבודה בביולוגיה? אוי, זה. כן, כן, אני שכחתי עם זה לגמרי. תסתדר לבד בינתיים, כי אני אחזור רק בערב, אני נוסעת עם אדם לקנות עוד אביזרים. אל תדאגי, אני אהיה על זה. אליהו, בלי פדיחות. ברור, ברור. בבקשה, טוב, הוא יעיף אותך. אל תדאגי. צלליות. את פה? התאפקתי יפה הפעם, נכון? תודה לך באמת. מה הסיפור שלך עם ביולוגיה? אני צריך להגיש את זה, אחרת הוא מעיף אותי מההצגה. 37. טוב, תראה, אתה יכול לעבוד על זה עכשיו כמה לילות טובים, או ש... או שמה? תמורת סכום סמלי, תקבל עבודה קומפלט. מאיפה? אוקיי. כמה זה סמלי? 200 שקל. לא תיקח? לא ממך. למרות שסתמתי יום ממש יפה? למרות.